אז עוד דקה וחצי הבחירות, וזה מטורף וזה מותח, ואני מחכה לזה כמו שאני מחכה לעונה החדשה של משחקי הכס. Oh my God! ברור שזה הכי מעניין למי יש שיער סגול ולמי יש עיניים כחולות. ברור, זה הכי מעניין ever. זה הרי הפנים שלנו. אבל אולי, רק אולי זה גם קצת מעניין אותי שבשנת 2019 בעלי עדיין מרוויח יותר ממני, ואז כשהילד חולה הוא אומר לי, מאמי, תישארי איתו את בבית, כי יום חופש שלי שווה יותר. ואז בא לי... ואז מתפלאים, למה יש כל כך הרבה גירושים? ברור שזו בדיחה קורעת מצחוק והגיונית ולגיטימית לחלוטין להגיד שנשים לא ממושמעות. כולנו נקרענו מצחוק. אבל אולי, אולי זה גם קצת מצחיק שבעבודה שלי רוב המנהלים הם גברים? ברוב העבודות, אין, קורע מצחוק. זה שאין מספיק נשים במשרדים ממשלתיים, צבא, חקיות, ראשות ועדות, חברות קבינט, ראשות ערים. להמשיך? אין, זה קורה. אני מתה פה. ואין שאלה, ברור, ברור, ברור שהביטחון מעל הכל. ישראל חזקה בביטחון, אבל אולי גם ביטחון אישי זה חשוב? לא יודעת, אני חושבת ככה בכל, אולי גם ללכת ברחוב בלי לפחד זה חשוב? בלי לשחק אותה מדברת בטלפון כמו מפגרת כי את מפחדת? כן, אני מיד באה, אני רואה אותך, כן, כן, אני עוד דקה שם. ובלי שיגידו לי, בובה, מה קורה מותק? וברור. ברור שלשכב בשוחות זה מרשים. אבל אולי, רק אולי גם זה שהחופשת לידה שלנו היא רק 14 שבועות שבהם את צריכה להתחבר לתינוק, להיכנס לדיכאון, להבין שאת בדיכאון, לצאת מדיכאון, לחפש מטפלת, לא לסמוך על המטפלת ואז כן לסמוך על המטפלת ועוד את צריכה לחזור לעבודה. גם זה מרשים. ואיפה הגברים בכל הזמן הזה? כן. הם בעבודה. ברור, ברור שזה מגניב שגנרל אחד ממנה גנרל שני, ממנה גנרל שלישי, ואז אין מקום לנשים. ככה זה, כל ישראל אחים. אבל אולי זה קצת מגניב אותי לדבר על זה שיש אנשים שרוצים שנשים ייעלמו מהמרחב הציבורי. וברור שזה מעניין מי ימין ומי שמאל, וזה שאין ימין ואין שמאל ואין כלום כי לא היה כלום. אבל אולי זה טיפה להביס אלה מעניין שבשנה האחרונה נרצחו 26 נשים? אולי. וברור שמעל הכל הכי הכי חשוב למי יש יותר גדול. מחנה, מחנה יותר גדול, ברור. אבל אולי, אולי זה גם קצת חשוב שגם אנחנו בוחרות, ככה בקטנה, רק 50% מהאוכלוסייה, חצי, חצי, לא משהו משמעותי. ואנחנו עוקבות אחריכם.